ברצוני לתת תשובות לכמה שאלות. שאלות ששלחו לי באימייל, נקרא את השאלה וניתן את התשובה. השאלה הראשונה היא כדלקמן. שלום, קראתי מאמר שלך, הסוד של האני. לא הבנתי את הקטע הזה שכתבת. מה שבעצם כתבתי במאמר זה כדלקמן. כאשר מישהו אומר לאדם איזה משהו, מצד האמת זה האדם שמדבר לעצמו. כי האני העליון של האדם הוא זה שמניע את כל מה שקורה בעולם, כולל הכל. וכאשר מישהו פוגע באדם, כאשר בן אדם פוגע באדם אחר, הרי שמצד האמת זה האדם עצמו שפוגע בעצמו. זאת אומרת, כאשר מישהו פוגע עכשיו באדם, נגיד בן אדם הולך ברחוב ומישהו זורק עליו אבן, מי שמצד האמת, מי שבאמת זרק על האדם את האבן, זה האדם עצמו זרק על עצמו את האבן. כי האני העליון של האדם, שהוא המציאות עצמה, היא זאת שגרמה לאותו האדם האחר לפגוע באדם. תכף נסביר את העניין הזה לעומקו. ואחת הדוגמאות שהבאתי כאן במאמר, וכאשר האדם נמצא בשעת חלום, כל אותן דמויות שהוא רואה בשעת החלום שלו, הם בעצם הוא עצמו ממש. כי כל המקום והזמן של החלום, הם כולם נמצאים בתוך האני של האדם עצמו שחולם את החלום, וכו' וכו'. ובעצם השאלה שנשאלתי כאן זה, אדם שישן, ולדוגמה, אדם אחר מתגלה לו בחלום ואומר לו משהו, האם זה לא באמת האדם האחר, אלא זה האני שלי? זאת אומרת, אני בעצם מה שהסברתי במאמר, הסברתי שכל דבר שקורה לאדם במציאות, נגיד שבן אדם הולך ברחוב ומישהו מדבר אליו, מצד האמת זה האדם שמדבר לעצמו. שהאדם הולך ברחוב ורואה מולו אבן, מצד האמת האדם בעצם רואה את עצמו. והדוגמה שהבאתי לצורך ההמחשה של הדבר הזה, זה לדוגמה, נגיד בן אדם שחולם חלום, בן אדם שחולם חלום. מה בעצם קורה כאשר אדם חולם חלום? כאשר אדם חולם חלום, התודעה של האדם מתפצלת לשני חלקים. מה זאת אומרת מתפצלת לשני חלקים? מצד אחד, יש את האדם שנמצא מחוץ לחלום, ומצד שני, יש את האדם עצמו שנמצא בתוך החלום. מה זאת אומרת? עכשיו בן אדם אומר, זה אני. בן אדם הולך לישון. אוקיי, בן אדם קוראים לו בשם כלשהו. השם של הבן אדם הוא שם כלשהו. עכשיו כשהבן אדם הולך לישון, הבן אדם עכשיו נמצא וחולם חלום שהוא עכשיו נמצא בצד השני של העולם. עכשיו אם נקרא לה, עכשיו אם תוך כדי שאדם ישן, אם תוך כדי זה יקראו לו בשם שלו, הוא יתעורר, תלוי אמנם בעוצמה של הווליום, אבל הוא יתעורר. אם נגיד תהיה שריפה בבית, כשאדם נגיד הולך לישון, אם נגיד תהיה שריפה בבית, האדם ידע לקום ולברוח. עכשיו השאלה המעניינת היא, זה כשבן אדם נמצא בשעת חלום, איך בעצם הוא יודע לקום כשיש שריפה בבית, איך בעצם הוא יודע לקום ולברוח? ובכלל הוא עכשיו נמצא בצד השני של של העולם, אז איך הוא בכלל יודע להרגיש את השריפה שיש מחוץ לחלום? עכשיו מה שבעצם קורה בשעת חלום זה שהתודעה של האדם מתחלקת לשני חלקים. יש את החלק של האדם שנשאר מחוץ לחלום, שהוא בעצם ברמה מסוימת של תודעה, הוא בעצם מודע לתחושות של הגוף, הוא אחראי על זה שהגוף ימשיך לעבוד, הוא אחראי לכך שאם יהיה שריפה בבית הוא יקום, הוא אחראי לכל הדברים שקורים מחוץ לחלום. ויש גם את התודעה של האדם, את החלק האחר של התודעה שמתפצלת, ועכשיו היא מדמיינת איזה מקום אחר, עולם אחר ודבר אחר. עכשיו כאשר האדם חולם חלום, בחלום שלו הוא, החלום מצד האמת הוא בדיוק כמו המציאות. זאת אומרת שבן אדם חולם חלום, יש לו בחלום את אותו כמות דברים שיש במציאות. בחלום יש דומם, בחלום יש צומח, בחלום יש בעלי חיים, בחלום יש בן אדם שמדברים, בחלום יש רגשות, בחלום יש תחושות. בחלום יש בדיוק את אותם דברים שיש בעולם שלנו. וכשבן אדם חולם חלום, מבחינתו הכל אמיתי לגמרי, בדיוק כמו במציאות. עכשיו, כשבן אדם חולם חלום, ובשעת החלום הוא רואה מולו בן אדם אחר, ונניח שהבן אדם עכשיו חולם חלום, הוא חולם שהוא בצד השני של העולם, הוא מתווכח עם איזה מישהו על איזה משהו. עכשיו, האדם עצמו שנמצא בתוך החלום, כשהוא בתוך החלום מתווכח עם אותו אדם אחר, בעצם איך הוא חווה את זה? כשהוא מהפרספקטיבה של בתוך החלום, הוא חווה את זה, אני עכשיו מתווכח עם איזה מישהו. יש אותי, יש את האדם שמתווכח איתי, ואני עכשיו מתווכח איתו, אני רוצה ככה והוא רוצה ככה, אני אומר ככה והוא אומר ככה.
וכשבן אדם חולם חלום והוא נמצא בתוך החלום והוא רואה בתוך, והוא רואה בתוך החלום איזה מישהו אחר, ומבחינתו של האדם שבתוך החלום, האדם שמולו בתוך החלום זה אדם שיש לו תודעה עצמית, וזה אדם שיש לו בחירה עצמית, וזה אדם שיש לו רצון עצמי, אדם שיש לו רגשות ותחושות. אבל אם עכשיו אנחנו, בן אדם הולך לישון, ואנחנו עכשיו מסתכלים עליו מחוץ לחלום, זאת אומרת, בן אדם הולך לישון, שוכב על המיטה. עכשיו נניח שיחברו למוח של, נניח שימציאו מכונה שיודעת לקרוא מחשבות. בוא נניח שעכשיו המדע התפתח והצליחו ליצור מכונה שהיא יודעת לתמלל את כל הגנים החשמליים שבמוח לתמונות, ואז אפשר לחבר לאדם אלקטרונות ולהקרין על מסך את מה שהוא חושב. עכשיו בוא נניח שהמדע התפתח עוד יותר ומסוגל להקרין על גבי מסך את מה שבעצם האדם חולם בשעת החלום. עכשיו נשאל את השאלה הבאה. אם בן אדם עכשיו חולם חלום, ואנחנו בתוך החלום עכשיו מקרינים את החלום שלו, מה בעצם אנחנו רואים בחלום? בחלום אנחנו רואים בני אדם, אנחנו רואים אותו נגיד מתווכח עם מישהו, ואנחנו רואים כל מיני דברים. ועכשיו נשאל שאלה. אותן דמויות שנמצאות בחלום, מי הם באמת? מי הם? כשאותו אדם חולם חלום, ועכשיו אנחנו רואים בחלום שהוא מתווכח עם איזה מישהו, עם מי בעצם הוא מתווכח? מצד האמת, האדם בעצם מתווכח עם עצמו. כשהאדם נמצא בתוך החלום של עצמו, מה זאת אומרת בתוך חלום של עצמו? זאת אומרת, יש את העצמי שהוא יושן עכשיו במיטה, בבית, ויש את העצמי שנמצא בתוך החלום, וזה שניהם קיימים. והאני שנמצא בתוך, מחוץ לחלום, אם יהיה שריפה הוא יודע לקום, כי הוא עכשיו מחובר למה שנמצא מחוץ למקום, מחוץ לחלום, ויש את האני שנמצא בתוך החלום, שהוא מבחינתו עכשיו, אם יהיה שריפה בתוך החלום, הוא ידע לברוח בתוך החלום. עכשיו, האני שבעכשיו, עכשיו יש פה שתי מציאויות, יש גם את המציאות שמחוץ לחלום, וגם את המציאות שבתוך החלום, ויש אני אחד שנמצא מחוץ לחלום, ויש אני אחד שנמצא בתוך החלום. עכשיו, כשהאדם נמצא בתוך האני שבתוך החלום, והוא רואה מולו עולם שלם ודברים שלמים ודומם וצומח ובתים ומכוניות ובני אדם וכו' וכו', מבחינתו כל הדברים האלה הוא לא חווה אותם מצד האדם שנמצא בתוך החלום, הוא לא חווה אותם כאני. זאת אומרת, בן אדם עכשיו שהולך לישון וחולם חלום ובחלום שלו הוא רואה רכב, האם הוא אומר הרכב הזה זה אני? לא, הוא אומר הרכב הזה זה רכב, זה לא אני, יש אותי ויש את הרכב. אבל אם האדם היה יודע שהוא בתוך חלום, זאת אומרת, אם האדם היה בתוך החלום, מצליח להסתכל על עצמו מתוך פרספקטיבה של מחוץ לחלום. כאשר הוא היה רואה את הרכב, הוא היה אומר, הרכב הזה זה אני לא פחות מאשר מה שנדמה לי שאני. כי אם אנחנו עכשיו מקרינים על גבי מסך את מה שאדם חולם, אנחנו רואים בחלום רכב ואנחנו רואים את הבן אדם. אנחנו רואים את הבן אדם, אנחנו רואים מישהו שמתווכח איתו. אותו אחד שמתווכח בחלום, ואני צריך לשאול את עצמו, שאני הולך לחלום חלום, מישהו מתווכח איתי בחלום, מי זה המישהו הזה? איך הוא הגיע לשם? המישהו הזה, ההתהוות שלו, ההוויה שלו, היא ביטוי ותוצאה של התודעה העצמית שלך שנמצאת מחוץ לחלום. זאת אומרת, אתה נמצא עכשיו מחוץ לחלום, ישן באיזה מיטה, ואתה עכשיו מדמיין את עצמך נמצא באיזה מקום, ואתה מדמיין שיש עוד מישהו שרוצה משהו אחר ושמתווכח איתך. זאת אומרת שעוד כל דבר, כשאדם נמצא בתוך חלום, כל דבר ודבר שהוא רואה בתוך החלום זה בעצם התגלמות של, של המחשבה שלו שנמצאת מחוץ לחלום. זאת אומרת, יש אני תודעה שנמצאת מחוץ לחלום שהיא חושבת את החלום. לדוגמה, בן אדם עכשיו יכול לעצום את העיניים ולעשות דמיון מודרך. בן אדם יכול לדמיין את עצמו עכשיו מדבר עם מישהו. עכשיו, כאשר האדם מדמיין את עצמו מדבר עם מישהו, לצורך העניין, זה כמו חלום. מה זה שונה מחלום? נגיד שעכשיו בן אדם נרדם וחולם שמישהו מדבר איתו. זה שווה ערך בדיוק לאדם עוצם עיניים ומדמיין מישהו מדבר איתו. זה בדיוק אותו דבר. עכשיו, כשאדם עוצם את העיניים ומדמיין מישהו שמדבר איתו, המישהו הזה שמדבר איתו, מי זה באמת? נגיד שבן אדם עכשיו עוצם את העיניים ומדמיין שאיזה מישהו מדבר איתו. המישהו הזה שמדבר איתו בדמיון, מי זה מדבר איתו? זה בעצם האדם מדבר עם עצמו. מישהו, כל הרצונות של אותו אדם, כשעכשיו בן אדם עוצם את העיניים ומדמיין מישהו שמדבר איתו, כל הרצונות של אותו אדם שמדבר איתו הם בעצם הרצונות של האדם עצמו. כי האדם עצמו מדמיין את אותו אדם שמדבר איתו. אותו הדבר בדיוק בשעת החלום. כשבן אדם חולם חלום, ובן אדם רואה מולו עולם שלם ודברים שלמים, כל דבר ודבר שהאדם רואה בחלום הוא בעצם רואה את עצמו ממש. יותר מזה, שבן אדם עכשיו חולם חלום ובחלום שלו הוא רואה שמש בשמיים,
השמש הזאת שנמצאת בשמיים בשעת החלום היא בעצם אתה עצמך ממש.